היי, מתאמנות ללייפרן 2017 מרוץ הנשים של תל אביב? מעולה. עכשיו יש לכן הזדמנות לתרום לאיגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, ועל הדרך לעשות וי של ניצחון נשי. אז איך עושים את זה? צאו לאימון, אפילו את שעון או אפליקציית הריצה המועדפת עליכן, וקדימה. אפשר לרוץ ישר ולפנות בשבילים בפארק, או לבחור מסלול ברחובות שנפגשים ב-90 מעלות פחות או יותר. כל ריצה, בכל אורך, בכל מהירות, העיקר שתיווצר במפה הצורה V. סיימתם? צלמו את המסך של המסלול בצורת ה-V, שתפו באינסטגרם עם השטג לייפרן, וסופר פארם תתרום בשמכן 10 שקלים לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. יותר רצות, יותר תרומות. זהו, עשיתן עוד V של ניצחון נשי. נתראה במרוץ. לייפרן, מרוץ הנשים של תל אביב חוזר. 5 באפריל, נמל תל אביב לאורך הטיילת. לייפרן, מרוץ שכולו ניצחון נשי.